בסרטון זה נלמד כיצד להכין יציקת גבס קלה עם חניכים לעקבות של בעלי חיים או של החניכים עצמם. הציוד הדרוש לצורך הכנת הטביעה הוא אדמה רכה, אבקת גבס, ג'ריקני מים, גיגית או דלי, כוס, מקל לערבוב וצבעים לקישוט. נטביע את היד או הרגל באדמה לחה. שימו לב, אם נעבוד עם אדמה יבשה, הצורה לא תישמר כאשר נשפוך את הגבס. תחילה נשפוך לתוך הדלי הריק אבקה ונוסיף מעט מים עד למרקם של עיסה חלקה. שימו לב, כדאי להתייחס להוראות הכנת הגבס על האריזה שברשותכם. נשפוך את עיסת הגבס אל תוך הטביעה. לאחר שהגבס יתייבש, נוציא לאט ובזהירות את הטביעה. ננקה היטב את הגבס מן החול שהצטבר עליו. נוכל לנקות גם בעזרת מים וחבל סיזל. ניתן גם להכין טביעת רגל. כעת אתם מוכנים לפעילות חווייתית עם החניכים בשבט או בטיול.